פעם הגיעו לבן אדם עם דף לבן כולו, ושמו על זה נקודה שחורה, רב אולי מכיר את זה, שאלו אנשים, מה אתם רואים פה? כולם אמרו, נקודה שחורה, נקודה שחורה. 99% מהאנשים, רק בן אדם אחד אמר מתוך 100 אנשים, אני רואה פה דף לבן, זה חתיכת נקודה קטנה. אז לפעמים אנחנו באמת, הנה, האישה עכשיו ששאלה, ילד שיש לו בום מלא, זה לא פשוט, אנחנו שוכחים להודות על כל השאר, יש לו רגליים, יש לו ידיים, יש לו ראש, יש לו עיניים, ברוך השם, אנחנו צריכים להגיד תודה, אז יש נקודה אחת, שבעזרת השם, בזכות התודה, בזכות שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה, אז הקדוש ברוך הוא גם אומר לנו תודה, אני תמיד אומר את זה הרב, מי אני שאני אגיד ליד הרב, אבל כשאני בא לבן אדם ונותן לו סתירה, הוא כנראה יחזיר לי סתירה. אם אני אחייך אליו, הוא יחייך אליי חזרה. אם אני אגיד לו תודה, אם אני אומר לאבא תודה, אבא ירצה להחזיר לי טוב. אם אני אגיד לאבא למה, הוא יגיד לי, למה? הוא לא, הוא יספר לי למה. הוא יספר לי למה. אבל אם אני אומר לאבא תודה, לא משנה מה שאתה עושה לי, אז יש משהו קטן בלב, אז לא תמיד הולך בפרנסה, לא תמיד. והכל טוב לי בחיים חוץ מזה. וכל אחד יש לו המון המון טוב בחיים, ואנחנו יודעים את זה. אז תגיד להגיד תודה על הטוב, הקדוש ברוך הוא ידע גם, ומניסיון שלי, מניסיון של עוד אלפי אנשים, שבאמת הולכים אחרי הדבר הזה, ועשינו את הארוחה של מזמור לתודה, ואני מרגיש שבזכות התודה הזאת, אבא נותן ונותן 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 ללא הפסקה. איזה שמחה.